בוקר טוב לכולם. לפני מספר חודשים הופעל סוכן במשטרת ישראל בכל הנושא של סחיטת דמי חסות ותיקי פרוטקשן. היום, לאחר שלב הסמוי של החקירה, אנחנו בעצם נכנסים לשלב הגלוי ואנחנו הולכים לבצע מעצרים במספר יעדים באזור הדרום. שיהיה לכולם בהצלחה. אנחנו עומדים לפני מעצרים ערכיים וחשובים. יש לכם את האישור לפעל, ברכת שהוא אמר אצלכם. אתה רואה? שם חיפוש על הבית. אוקיי, כל דבר שהוא לא חוקי או משהו, תעד לחיפוש. אתה עצור בעבירות סד"ח, סחיטה ואיומים. אוקיי? כל דבר שתגיד יכול לשמש נגדך בבית משפט,